טוב, אז אנחנו נתחיל בעזרת השם את מגילת אסתר. בעזרת השם, נתחיל מוקדם, אז אולי נזכה להתחיל את פרק ב' גם. בואו נראה, לאט לאט. ויהי בימי אחשוורוש. הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש 27 ומאה מדינה. המדרש, וגם כן הגמרא, דורשים את המילים האלה, ויהי בימי אחשוורוש. מה זה ויהי בימי אחשוורוש? אומר רב לוי ויתימה, רבי יונתן, דבר זה מסורת בידינו, מאנשי כנסת הגדולה. כל מקום שנאמר ויהי אינו אלא לשון צער. והיה בימי אחשוורוש, מה היה בימי אחשוורוש צער? היה את המן. והיה בימי שפוט השופטים, איזה צער היה בימי שפוט השופטים? היה רעב בארץ. והיה כי החל האדם לרוב, זה דור המבול. והיה כי החל האדם לרוב, וירא השם כי רבה ראת האדם, העולם התחיל להתקלקל. דור המבול, העולם התקלקל, בני האדם נהיים רעים. ויהי בנוסעה מקדם, זה כבר דור הפלגה, הבה נבנה לנו עיר, וראשו מגיע שם צרות. ויהי בימי המרפל, מה היה אז? עשו מלחמה. המלחמה שם זה כנגד אברהם אבינו, כמו שחז"ל מספרים. אומרים חז"ל בקיצור, ויהי בימי אחשוורוש, הפתיחה הזאת, ויהי בימי, ויהי בימי זה לשון צער. המגילה הזאת היא מתחילה בצער. יהי זה לשון עתיד. יהי זה כמו יהיה, זה העתיד. כשמוסיפים ליהי ויהי, הוו, הוו שולחת את היהי לעבר. כביכול כשיש מצב של צער, אז אנחנו רוצים שמה שהולך לקרות, הצער שהולך לקרות, שיעבור מהר ויעבור לעבר. זה כבר יעבור. לכן, ויהי זה לשון צער. כי יהי זה לשון עתיד. ויהי זה עבר. ויהי זה בא ואומר, כל כך רע, אנחנו רוצים שמה שהולך להיות, שכבר יעבור מהר. מהעתיד יהפך להיות לעבר. ויהי. לכן לשון ויהי. זה גם כן, הוו, למה הוו כאן היא הופכת להיות לשון של צער? אז חזום זה כמו וי, היי, אוי וי, מה שאנחנו אומרים שהם מצטערים. וי. אז וי, כן, היהי שהולך להיות, רוצים שכבר יהיה לך אחורנית, שכבר יעבור מאחורינו. זה מאוד קל לשים לב. מגילת אסתר זה מגילה שאנחנו קוראים אותה בפורים. פורים זה היום הכי שמח בשנה. והמגילה של השמחה היא פותחת בלשון של צער. וזה ישר שולח אותנו לפורים, לכל הפורמט של פורים, הקונספט זה, ונהפוך הוא, הכל מתהפך. פורים זה העניין שלו, זה מהפכות. מצער, זה יהיה לשמחה. אחשוורוש, ויהי בימי אחשוורוש, מה זה השם הזה, אחשוורוש? אז אחשוורוש זה בעצם מורכב משתי מילים. בארמית, כשרוצים להגיד לשון חשיבות, אומרים אח שווי. לשון ארמית. אחש וראש. הוא חשוב והוא הראש. זה המלך. המלך קראו לו אחש וראש. אז ויהי בימי אחש וראש, היה צער גדול בימים של אחש וראש. מתי זה היה? איפה אנחנו ממוקמים בהיסטוריה היהודית? איפה זה קורה? מתי זה קורה? עם ישראל יוצא ממצרים. אחרי 40 שנה נכנס לארץ ישראל. אחרי 400 שנה בונים את בית המקדש הראשון. דוד המלך בונה את החופר, את היסודות, ושלמה המלך בונה את הבית. אחרי 410 שנים הבית נחרב, ואז יוצאים לגלות ל-70 שנה. וחורבן הבית, החורבן היה על ידי נבוכדנצר, מלך בבל. הוא החריב את בית המקדש הראשון. אחרי נבוכדנצר, מלך בבל, מולך, הבן שלו אוויל מרודח. אחרי אוויל מרודח, מולך... הנכד שלו, זה... אתה יכול לקחת את זה. אחרי אוויל מרודח, מולך הנכד של נבוכדנצר, קוראים לו בלשצר.
זה המלך השלישי. בלשצר, מלך בבל, הוא המלך השלישי של בבל, עדיין שולט על כל העולם, זה הייתה המלכות שלטה על כל העולם. בלשצר מנהל מלחמה מול פרס ומדי. מדי זה מדינה. פרס זה גם מדינה, הן סמוכות אחת לשנייה. אבל זה שתי מדינות נפרדות. המלך המדי קראו לו דריווש. המלך הפרסי קראו לו כורש. מדי ופרס קורטים ברית ביניהם. איחוד. הם מתאחדים שניהם ביחד כדי מה? כדי לנצח את ממלכת בבל. כשהם רוצים לקבוש אותם, אז עושים איחוד, אבל האיחוד הזה, אתם יודעים איך זה קואליציה, זה בקלות מתפרק. רוצים לחבר שזה לא ייפרד, אז הם עושים דבר שהוא מאוד מעניין, וזה דבר שמאוד מקובל היה בעולם העתיק, עושים ברית על ידי קשרי חיתונים. דריווש, הראשון, הוא נותן את ביתו לאישה לכורש, כורש הפרסי. ואז כורש עובר לו את החתן של דריווש, הם כבר משפחה. משפחה זה דבק שיעזור שהם לא ייפרדו. ההסכם ביניהם היה שאם הם ינצחו, מי שימלוך על כל האימפריה, זה יהיה דריווש, החותן, וכשהוא ימות זה יעבור לכורש. זה היה ההסכם. הם עשו מלחמה והם לא הצליחו במלחמה. הם הטילו מצור ולא, לא הלך. ובלשצר, כשהוא ראה שהם לא מצליחים, אז הוא עשה משתה גדול. במשתה הגדול הוא הוציא את כלי המקדש. וכשהוא הוציא את כלי המקדש, יצא יד מהשמיים, וכתבה באותיות של אש, מנה מנה תקל ופרסין. וזה היה כתוב באותיות לכתב אשורי. לא ידעו לקרוא מה זה. דניאל הוא היה יהודי. הוא היה כמו יועץ אצל בלשצר. הוא היה כבר גם... נבוכדנצר מלך בבל, הוא לקח ילדים מכל המקומות שהוא כבש, ילדים מוכשרים, ילדים טובים, גידל אותם אצלו בבית, שהם יהיו לו אנשים שנהלו את האימפריה. דניאל היה אחד מהם, החכם גדול. והרבה פעמים נבוכדנצר דיבר איתו ועוד, כל מיני פתרונות של חלומות, אפשר לקרוא בדניאל, לראות שם כל הסיפורים שהיה. קראו לדניאל, מה זה המילים האלה? מנה מנה תקל ופרסין, מה כתוב כאן? אז הוא אמר, מנה מנה תקל ופרסין. מנה זה ספר, תקל בארמית, תפה של מתחלפות זה שקל, ופרסין, פרסין זה הפרסים מגיעים. מנה הקדוש ברוך הוא את מלכות בבל, 70 שנה הנביא אמר שמלכות בבל תעמוד, הסתיימו ה-70 שנה היום בלילה, ועכשיו מלך פרס, הפרסים ייכנסו והם יכבשו את בבל. לכן באותו הלילה נפרצו החומות והרגו את בלשצר. זה היה הסיפור. ואז עולה המלכות פרס ומדי. המלך הראשון זה דריווש. הוא מלך שנה, שנה פלוס. והוא מת. ואחריו מלך כורש. כורש זה שנותן את הרישיון לבנות את בית המקדש. רישיון לעם ישראל לחזור לארץ ישראל. הם חוזרים לארץ ישראל, מתחילה שיבת ציון, אבל הבנייה הזאת היא נעצרת. למה אנחנו נראה בהמשך? כתבו כתבי שטנה. אנשים שגרו פה בארץ כתבו כתבי שטנה, לא הסכימו עם זה. והם הלשינו על עם ישראל שזה רוצים למרוד בפרסים. אבל כורש, כן, וזה נקרא הצהרת כורש. כן, היום בארכיאולוגיה מצאו את ההצהרה הזאת, מצאו את הכתב הזה שכורש מודיע שהוא נותן רשות לבנות את בית המקדש. מצאו את זה, ממש מצאו את זה פיזית. זה כורש הפרסי, המלך הפרסי. הבן של כורש זה או בן או המלך שבא אחריו, זה... בחזל בעצמם יש להם ככה כל מיני דעות בזה. אם אחשוורוש היה מלך שמלך מעצמו, היה מהפכה בחצר או משהו אחר, או שכורש זה, או שאחשוורוש זה בן של כורש. ככה או ככה, אחשוורוש זה המלך שבא אחריו. והיהי בימי אחשוורוש, זה הצער הגדול שהיה בימי אחשוורוש. זה פה אנחנו נמצאים. אז אנחנו נמצאים בעצם פלוס מינוס 70 שנה אחרי חורבן בית ראשון. שכבר יש כבר קצת יהודים בארץ ישראל. התחילו לבנות את ירושלים, את בית המקדש, אבל זה נעצר. הכל עומד ככה באמצע. ואחשוורוש עכשיו הוא המלך. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך. מה זה הוא אחשוורוש? היה צריך להיות ויהי בימי אחשוורוש, הוא המלך אחשוורוש, לא אחשוורוש המולך. אז פה בחזל, הדיוקי לשון האלה באים ואומרים שהוא לא היה מלך אחשוורוש, הוא לא היה מלך כי הוא נולד למלך, אלא הוא מעצמו מלך. היה אדיוט, ואחר כך הוא מלך.
המולך, שהוא מלך מעצמו, או מהפכה בחצר, או שהמליך אותו, כי הוא היה עשיר, כל מיני דעות, מה היה שם בדיוק. לא ברור בדיוק הייחוס שלו. האומה היחידה שהברור הייחוס שלה זה רק אנחנו. חשבראש לא ברור בדיוק מאיפה זה בא. בן של, או מישהו שבא מאיזשהו מקום לא ברור. לא יודעים. המילים הוא החשבראש, הוא החשבראש. כן? כשאנחנו אומרים על מישהו, זה פלוני, הוא פלוני, זה אותו אחד. זה בא להדגיש כאן משהו. הוא החשבראש, וחזל תופסים את המילים האלה. הוא החשבראש, זה אותו אחד המיוחד. מה היה מיוחד בחשבראש כל כך? אז חזל אומרים, הוא החשבראש, הוא היה ברשעו מתחילה ועד סוף. מההתחלה ועד הסוף נשאר רשע. אנשים במשך החיים, כל אחד יכול לראות את זה על עצמו, בין בצדקות, בין ברוע. אנחנו עולים, יורדים, עולים, יורדים. השאיפה שלנו שהמגמה באופן כללי להתעלות עם החיים. ככל שאנחנו גדלים, תמיד יש נפילות, אבל המגמה הכללית היא לא ירידה, אלא רוצים עלייה. אבל אנחנו לא סטטים בעלייה ולא סטטים חלילה בירידה. אנחנו תמיד עולים, יורדים. אחשוורוש היה עקבי, רשע מההתחלה עד הסוף. זה היה משהו יצור מיוחד, גם מיוחד מאוד. תחילתו, זה אחשוורוש, וחזל מונים שהיו כמה כאלה שהתורה קוראת להם, הוא זה וזה, וכולם היו מצוינים בדבר הזה. הוא אחשוורוש, הוא עשיו, גם בתורה כתוב על עשיו, עשיו, הוא עשיו, מה זה הוא עשיו? אמרת עשיו. הוא עשיו, זה אותו אחד מרשעו, ברשעו, מתחילתו ועד סופו, מההתחלה עד הסוף. הוא דתן ואבירם, דתן ואבירם שבסוף הם גם נשרפו וגם נבלעו, בסיבור בקורח. היו ברשען עד הסוף, קביעים כל הזמן ברשען עד הסוף. הוא המלך אחז. אחז היה המלך שהוא לקראת סוף בית ראשון, אבא של חזקיהו. אחז היה המלך רשע. לעומתם יש, הוא אברהם. אברהם גם היה עקבי, אבל הפוך. הוא היה צדיק מההתחלה עד הסוף. הוא אהרון ומשה. משה ואהרון, הוא משה ואהרון. הוא, מה זה הוא? גם כן, צדיקים, מההתחלה עד הסוף. ודוד, דוד המלך כתוב בדוד, הוא הקטן. מה זה הוא הקטן? דוד הקטן, מה זה הוא הקטן? הוא תמיד היה קטן. מההתחלה, כשהוא היה קטן, והמשפחה לא הכירה בו, חשבו שהוא ממזר, מוזר הייתי לך, נוכרי לבני מי, נידו אותו. אז המציאות הייתה כזאת ששמו אותו קטן, הוא היה באמת מושפל מאוד. אבל גם כשהוא נהיה מלך ישראל, הוא תמיד, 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 דוד המלך היה ענב שבענבים. חז"ל אומרים, הוא בקטנותו, מתחילתו ועד סופו. אומר השפת אמת, מה חז"ל פה באים פה להגיד באנשים האלה? כל האנשים האלה, זה לא סתם שהם היו עקביים. היה להם הרבה דברים בדרך שיכלו לשנות את המצב, להפוך את המצב. למשל, אחשוורוש. אז בהתחלה אמרו לי, מי הוא הנשוי? לבשתי. ושתי היה לה ייחוס מפואר, היא הייתה, גם כן, דעות בחזל, או בת שבל שצר, או בת שבל מרודח. היא הייתה במשפחת נבוכדנצר, הייתה אחת מהילדים שמה. אז אתם מבינים לבד שכשמתחתנים עם כזו אחת, זה בהתאם, הבית נראה גם בהתאם, מתחתנים עם ושתי, אז הבית נראה כמו בית של ושתי. אז אפשר להבין שבעלה הלך אחריה, היה רשע. ככה היה הבית. הוא, אשתו. טוב. אבל אחר כך הוא התחתן עם אסתר המלכה. אסתר המלכה הייתה אישה צדקנית. מה, לא זז אצלו שום דבר? יש לו כזו רבנית בבית והכל אצלו. הוא נשאר רשע. זה לא הזיז לו. לא הזיז לו, נשאר אותו דבר. זה הוא אחשוורוש, זה עקרוני ממש. זה לא שהחיים גלגלו את זה ככה, זה איפה שהוא גדל, ככה זה היה, אז הוא נשאר. זה לא. היה לו את כל הסיבות הטובות להתהפך. הוא היה חיים אסתר המלכה. נשאר. הוא עשיו. עשיו גם. עשיו באיזה בית הוא גדל? יצחק ורבקה. והוא נשאר רשע. זה עקרוני, עקרוני. ממש עקרוני. איש עקרונות. אחז. אחז גם כן היה דתן ואבירם לפני כן. דתן ואבירם הרי יצאו ממצרים. ראו את כל הניסים שמשה עושה. קריאת ים סוף, מתן תורה, ויאמינו בהשם משה עבדו. איך אתם... איך לא זז לכם משהו? אפשר להישאר אדיש? אבל דתן ואבירם,
עקשנים נגד משה, נגד משה ואהרון, עקשנים. זה משהו, לא, הדת לא סובלת את זה. אתם אומרים, אני הייתי שם, לא יכול להיות. מה? רואים, לא ששומעים, כתוב בעיתון. הם ראו, עיניהם ראו ולא זר. זה לא מזיז להם, נשארים רשעים. המלך אחז. אז אני אקרא לכם קטע מהנביא. זה כתוב בישעיהו. ויהי בימי אחז בן יותם בן עוזיהו מלך יהודה. עלה רצין מלך ארם ופקח בן רמליהו מלך ישראל ירושלים למלחמה עליה. ולא יכול להילחם עליה. זה מופיע בהפטרות, מכאן קוראים את זה. אז עלו להילחם באחז. ויוגד לבית דוד לאמור נחה ארם על אפרים. וינע לבבו לבב עמו כנוע הצייר מפני הרוח. הם פחדו. כנראה שהם הרגישו שהם לא מסוגלים להתמודד עם רצין מלך ארם ופקח בן רמליהו מלך ישראל. זאת אומרת, מלכות ישראל, לא מלכות יהודה, מלכות ישראל, ביחד עם מלכות ארם, באו להילחם ביהודה. הם ממש פחדו, ממש פחדו. ויאמר השם אל ישעיהו, צנע לקראת אחז, אתה ושאר ישוב בניך, אל קצה תעלת הבריכה העליונה, אל מסילת שדה כובס. אמר לו, נתנו את הטיימינג וגם את המיקום המדויק, איפה לצאת לפגוש את אחז. ואמרת אליו, הישמר והשקט, אל תירא, אל תפחד. אתה מפחד, אבל אל תהיה לך מה לפחד. ולבבך אל ירח משני זנבות אהודים העשנים האלה. כן, כן, יש לנו עוד שמעלה השן, כן, זה גחלים. אז זה זנבות של עודים, זה כלום, לא נשאר כלום כבר. זה נראה בוער, עושה השן, אבל זה כבר נגמר. בחורי אף רצין והרם בן רמליהו. שום דבר, כלום לא יצא מהם. כה אמר השם אלוקים, לא תקום ולא תהיה. אני קורא את זה בקיצור, לא את כל הפרשה שם. ככה אומר הנביא ישעיהו, בשם השם, לאחז. אין לך מה לפחד. ויוסף השם דבר אל אחז למור. שאל לך אות מעם השם אלוקיך, העמק שאלה או אגבה למעלה. אומר הנביא ישעיהו בשם השם לאחז. אומר לו, בוא, תבקש אות ומופת. בוא תבקש איזה משהו שיקרה איזה נש, איזה פלא, שזה יראה לך שמה שאני אומר לך זה אמת, אתה תבקש שיקרה איזה משהו, לא יודע מה, פתאום השמש תרד, הירח יעלה, לא יודע איזה משהו, תבקש משהו פלאי, וזה יקרה, זה יראה לך שמה שאני אומר זה אמת. אז בוא תבקש, מה, איזה נס אתה רוצה? מה אתה מבקש איזה משהו? בוא תגיד, תראה שזה קורה. למה צריך להגיד את זה לאחז? אומר רש"י על המקום. כי ידעתיך שאין אתה מאמין לדברי הקדוש ברוך הוא. אני יודע שאתה לא מאמין. רשע, נביא בא בשם השם, אומר לו משהו, לא, אני יודע שאתה לא מאמין. בוא, נתן לך, נפנק אותך עם איזה אוטו מופת. תגיד מה שאתה רוצה, ותראה שזה אמיתי. ויומר אחז, לא אשאל, ולא אנסה את השם. אומר רשי, למה לא? אין רצוני שיתקדש שמו על ידי. מה אתה רוצה שיקרה פה זה? אנשים פה יראו שבורא העולם עושה פה דברים? לא מקובל עליי. לא במשמרת שלי. זה לא יהיה אצלי. ספיק מה שאתה אומר, לא, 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 אני לא... זה רשע. הקדוש ברוך הוא מראה לו אות, מופת, שולח אליו נביא, אומר לו דברים. כל האנשים האלה, וכן להפך, אברהם אבינו. אברהם אבינו נסע בעשרה ניסיונות. נשאר בצדקו עד הסוף. משה רבינו. משה רבינו לא היה לו ילדות קלה. בגיל 3 לקחו אותו מהבית של ההורים שלו, גידלו אותו אצל פרעה. היה לו את כל הסיבות הטובות לצאת פרעון. בטח איפה הוא למד? בבית ספר של הפרעונים, קיבל חינוך טוב מבית טוב, לא? בתיה לא חסכה. כתוב שישב היה יושב על הברכיים של פרעה, פרעה היה משחק איתו. היה מכיל אותו גרבר. בגיל 3 הביאו אותו אבל לארמון. וכנגד זה, למשה היה את כל הסיבות הטובות להיות מצרי טוב. אחר כך הוא נאלץ לברוח, ויצא אליך, ואז הורג את המצרי, ואז הלשינו עליו, ואז צריך לברוח. וחז"ל מספרים בארוכה, לא היה לו חיים קלים. בגיל 80 הוא חוזר בחזרה למצרים. בגיל 80. וגם אז, עם ישראל לא עשה לו חיים קלים. עם ישראל לא עשה לו חיים קלים. אבל הוא נשאר, לא מתלונן, נשאר צדיק, משה, אהרון. דוד המלך.
כל הזמן, לא היה לו יום אחד של נחת, היה לו צרות עד הרגע, עד שהוא מת, כל הזמן, כן. כתוב שדמים ישפכו בתוך ביתו, היה לו צרות, כל הזמן היה לו צרות. ככה כתוב על דוד. דוד המלך הוא הקטן, נשאר, צדיק, בתמימות. זאת אומרת, זה לא אנשים שבמקרה נשארו צדיקים מההתחלה עד הסוף, או במקרה נשארו רשעים מההתחלה עד הסוף. יש כאן הדגשה, זה אנשים שהנסיבות דווקא תמכו במהפך, בשינוי. אבל הרשעים היו רשעים עד הסוף, והצדיקים היו צדיקים עד הסוף. אז מדובר פה, כן, על אימפריית רשע. ויהי בימי אחשוורוש, צער גדול. עוד נראה, הפרשה מתגלגלת כאן להסביר כמה צער היה שם, אבל הרבה צער היה שם. ויהי בימי אחשוורוש, מה כזה מצער? הוא אחשוורוש. לא מדובר פה על איזה אחד רשע, רשע. מה שלא זה, הוא נשאר רשע עד הסוף. עד סוף המגילה. כן, כבר מרדכי ואסתר, כבר כאילו הכל מסתדר. אבל כל הזמן העננה, כן, העננה הזאת שנקראת אחשוורוש הרשע, היא כל הזמן רחבה באוויר, כל הזמן. צער גדול. יש יסוד, יש כלל גדול. כל נושא שרוצים ללמוד אותו, מה שלא יהיה. אז תמיד בתורה זה יופיע פעם אחת או כמה פעמים, אבל כדי ללמוד את הסוגיה הזאת, תמיד בהתחלה. פעם ראשונה שדבר מוזכר בתורה, שם זה הבניין אב. משם לומדים לכל המקומות. זה כלל. כשרוצים ללמוד פרשה, נושא, עניין, ככה זה הכלל. אנחנו עכשיו מתחילים את מגילת אסתר. מגילת אסתר זה נושא ארוך, יש פה סיפור ארוך. סיפור שהתפרס על 12-13 שנה. במגילה אנחנו קוראים את זה בחצי שעה, 40 דקות. אבל זה סיפור ארוך. במגילה מצוינים תאריכים. שנת 3 למולכו, עשה משתה. בשנת 7 למולכו, הגיע אסתר. בשנים 10, 11, 12, 13, שם זה היה כבר עם המן. זה לקח הרבה שנים כל הסיפור הזה, זה לא היה ברגע. זה לא היה יומיים שלושה. אבל היסודות, כל המגילה, היסודות נמצאים תמיד בהתחלה. בהתחלה. ואנחנו צריכים קצת לחפש איפה נמצאים פה, פרק א'. אני לא סביר, זאת אומרת, השנה התחלנו מוקדם, אז סביר להניח שכן נגיע לפרק ב', אבל לא נראה לי שנגמור אותו. אבל פרק א' לבד כבר נותן לנו את כל מה שצריך, כן? כל המרכיבים כבר נמצאים בפרק א'. אנחנו מביא את החזיל גמור, אפשר כבר פגח, וכל המגילה כבר לראות, כבר להבין, הכל נפתח אחרת לגמרי. אומר המדרש, הוא, המילה הוא, מופיע 5 פעמים לרעה, 5 פעמים לטובה. 5 לרעה. הוא היה גיבור צייד. זה נאמר על נמרוד. הוא עשיו אבי אדום. עשיו, הוא דתן ואבירם, הוא המלך אחז, הוא אחשוורוש, זה הרשימה שבאנו מקודם. 5 לטובה. אברהם, הוא אברהם, הוא משה ואהרון. כתוב, הוא משה ואהרון, הוא אהרון ומשה, באותו פסוק. ודוד, הוא הקטן. הוא יחזקיהו. חזקיהו זה הבן של אחז. אחז, אמרנו, זה הרשע. הבן שלו, חזקיהו, היה צדיק גדול. ועוד אחד אחרון, הוא עזרא עלה מבבל. אלה הם 5 לטובה, 5 לרע. רבי ברכיה בשם רבנן דתמן, בשם חכמים בארץ ישראל, הוא אמר, אית לנו חד דתיו מכולהון, יש לנו אחד שהוא הכי טוב מכל 5 הטובים. מי זה? הוא השם אלוקנו בכל הארץ משפטיו. בורא עולם, שמידת רחמיו לעולם, זה הכי טוב. טוב. אומר האלשיך הקדוש, כן, האלשיך היה בן דורו של מרן הבית יוסף, גרו בצפת ביחד. אומר האלשיך הקדוש, אומר, חזל הזה יש פה 5 לרע, 5 לטובה. כשאנחנו שומעים 5 למול 5, תמיד 10 זה נותן לנו כמו עניין שלם. דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, ב10 מאמרות נברא העולם. 10 המכות, 10 הדיברות. תמיד זה ב10. 10 זה עניין שלם. תמיד זה כנגד זה, זה כנגד זה. אנחנו יודעים שעשרת הדיברות, למשל, מתחלקות, דיברנו על זה בשיעור הקודם, לחמש וחמש, 5 מול 5. זה לא 10, אלא יש 5 ללוח אחד, ועוד 5 ללוח השני. נכון? 5 דיברות פה, 5 דיברות פה. זה אומר שזה מתפצל ל2. 5 ו5. גם פה יש 5 ו5. זה כנגד זה. אומר האלשיך, יש פה בעצם 5 יסודות. ויש פה 5 אנשים שנגיד יסוד אחד, 5... אחד נלחם בו, אחד הלך איתו. עוד יסוד, אחד נלחם בו, אחד הלך איתו. 5 עניינים שיש לזה 2 צדדים. אחד שהוא רשע בזה, אחד שהוא צדיק בזה. היסוד הראשון זה אמונה. אמונה. הרשע הראשון זה נמרוד.
נמרוד, כתוב שידע את בוראו ונתכוון למרוד בו, כמו נקרא נמרוד. לא על הרבה אנשים, כן, בחזל כתוב שהם ידעו את בוראם, אני לא יודע אפילו אם עלינו התורה יכולה להעיד שאנחנו יודעים את בוראנו, אנחנו מאמינים באיזושהי צורה, בסדר, ברוך השם. אבל אני לא יודע אם חזל היו חותמים על הצ'ק הזה שאנחנו יודעים את בוראנו, זה דרגות גבוהות מאוד. נמרוד ידע את בוראו, אבל מה? אבל כנגד זה נתכוון למרוד בו, אבל נתכוון למרוד. אברהם אבינו, שזה המקביל לו, אברהם הוא היה המאמין הראשון, והאמין בהשם והחשבי על עוד צדקה. יסוד האמונה זה אברהם אבינו. אז אברהם למול נמרוד, הוא לטובה, הוא לרעה. היסוד השני זה ברית מילה. אמונה זה בעצם כמו הדיבר הראשון בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. יסוד האמונה, נמרוד מורד, אברהם הולך עם זה. את האמונה הזאת, כן, בריתך אשר חתמת בבשרנו, ברית מילה. ברית מילה זה דבר שכל יהודי הולך עם זה, יש לו חותמת בגוף, חותמת בגוף. אני שייך לעם הזה, לאלה שהולכים עם בורא עולם, זה החותמת, אתה מעיד על עצמו, אני יהודי. עשיו, זה היה האדם הראשון שייך היה בברית מילה ולא רצה למול את עצמו. ישמעאל, כשאברהם הצטווה על ברית המילה, הוא היה בן 13. הוא לא היה חייב בברית. כן, הוא היה בן 13, אבל אברהם מעל את, קדוש ברוך הוא אמר לו, תמול את עצמך ואת כל אנשי ביתך, אז הוא מעל גם את ישמעאל. אז ישמעאל נימול. אברהם מעל את כל אנשי ביתו. כמובן, אחרי שנה נולד יצחק. יצחק זה היה היהודי הראשון שמעלו אותו ביום השמיני. הראשון שמעלו אותו גם בזמן, זה היה יצחק. ליצחק נולדו שני בנים. יעקב ועשיו. עשיו היה אדמוני, היה אדום. כל הבשר שלו היה אדום. בזמנם חששו מאוד מהאנשים כאלה שיש להם בעיה בקרישיות של דם. פחדו למול אותם. כי אולי ימול אותם והוא יכול למות מזה. אז יצחק אמר את עשיו לא למול. חכה שהוא יגדל להתחזק, ואז הוא ימול את עצמו, זה כבר תהיה מצווה שלו. אבל עכשיו זה מסוכן, לא למול אותו. את יעקב מעלו, ואת עשיו. יעקב כתוב שנולד מעול. אבל גם כשמישהו נולד מעול מלים אותו, עושים כזה אדם, לא משנה, צריכים לעשות משהו, ברית, להיכנס בברית עם בורא עולם. טוב? כשעשיו גדל, הוא לא רצה למול. הוא עשיו. ורשעו, מההתחלה עד הסוף, לא רצה למול. כל פעם היה לו תירוץ אחר, אמר לה, אבל לא היום, מחר, מוחרתיים. לא רצה. עשיו זה הראשון שבדבר הזה של ברית, בריתך אשר חתמת בבשרנו, הוא לא רצה את זה. הוא היה חייב במילה, הוא נולד ליצחק. יצחק אבינו כבר יהודי. לא רצה למול את עצמו. משה ואהרון, כן, חז"ל אומרים, שכשיצאו ממצרים, לפני שיצאו, היו צריכים להקריב קורבן פסח. קורבן פסח ההלכה היא שכל ערל לא יאכל בו. אפשר לאכול, מישהו לא מעל את עצמו, מישהו לא מעול לא יכול לאכול קורבן פסח. במצרים הפרו ברית מילה, חוץ משבט לוי, כולם היו ערלים. אז משה ואהרון היו משבט לוי, הם היו נימולים, והשבט שלהם גם היה נימולים. עכשיו כל עם ישראל צריך למול את עצמו. וחז"ל אומרים, שמי מעל אותם? מי היה המועל? משה מעל ואהרון פורע. הסרט נע. יש מילה ופריעה, שתי מלאכות במילה. המועל היום עושה את שתי הדברים האלה ביחד. אבל הסרט נע, משה מעל, אהרון פורע. משה מעל, הם היו, הכניסו את עם ישראל בברית. אחר כך משה רבינו גם יביא את לוחות הברית, ואת הברית עם בורא עולם. זה משה רבינו. כן, הוא סביב הנושא הזה שמכניס את עם ישראל לתוך העניין. אז כנגד היסוד השני שזה ברית מילה, בריתך אשר חתמת בבשרנו, עשיו מתנגד לו, משה ואהרון הם אלה שמכניסים את עם ישראל בברית, הם מלאים את כולם. היסוד השלישי זה ארץ ישראל. יש בורא לעולם, יש חותם באדם עצמו, ועל האדם יש עבודה בעולם הזה. איפה מקום העבודה? איפה צריך להיות? איפה עובדים את עבודת השם? המקום שנבחר זה ארץ ישראל. עם ישראל צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בארץ ישראל, זה המקום, לא בחוץ לארץ. גלות זה לא המקום, זה גלות, זה עונש. זה שהיום אנשים מרגישים רע פה ורוצים לברוח לחול, זה בעיה. הארץ מקיאה, מי שלא מתנהג פה יפה, הארץ גורמת לו לא להרגיש רצוי. מחפשים חוץ לארץ. אז מי שמרגיש רע פה רוצה לחול, אז בעצם זה סימן מהארץ, הארץ לא רוצה אותך, היא דוחה אותך. אבל ארץ ישראל זה המקום, פה צריך להיות יהודי, פה לעבוד את השם. דתן ואבירם, הם אמרו, ניתנה ראש ונשוב המצרימה. כך אמר המדרש. מי אמר לו במדבר, כשעם ישראל התלונן, ניתנה ראש ונשוב המצרימה? מי זה היו? דתן ואבירם אמרו את זה. כנגד זה, זה דוד המלך. דוד המלך מתלונן בתהילים. כי גרשוני היום מהסתפח, לא, בזה כתוב שמואל. כי גרשוני היום מהסתפח בנחלת השם.
דוד המלך מרגיש שמגרשים אותו מארץ ישראל, ממקום העבודה. דוד מול נתן ואבירם. אז מקום העבודה זה ארץ ישראל. מה העבודה? איפה כתוב מה צריך לעשות? זו התורה הקדושה. זה ההוראות. ההוראות לעבודת השם. איפה כתוב? בתורה עצמה. אחז, שהיה רשע גדול, כתוב שהוא חתם את התורה. הוא לא נתן ללמוד תורה. זה היה גזירה בזמן אחז, לא ללמוד תורה. יש מקומות שכתוב שהוא שרף את התורה. ממש, אחר כך היה אחרי דורות, מצאו ספר תורה, היה קשה. היה ממש נלחם בתורה. היה רשע גדול אחז. אומר הילקוט שימוני, מה היה האידיאל של אחז? משל לבין מלאכים שנזדבג לו פדגוגו לעמיתו. המלך נתן לו פדגוג, פדגוג זה מחנך. המלך לקח מחנך אישי לילד שלו. אמר, אם אני אורגו עכשיו, אני מחויב מיתה למלך. הפדגוג רוצה להתנקש בחיי יורש העצר, אבל הוא מפחד, אם הוא יעשה לו משהו, אז יארגו אותו. הרי אני מושך יונקתו ממנו, ומעצמו הוא מת. הוא אומר, אני להרוג אותו אקטיבית אני לא יכול, אבל את מה שמזין אותו, את המניקה שלו, אם אני ארחיק, אני אגרום לו לתת זונה, בסוף הוא ימות, הוא יחלש וימות. לבד. כך אמר אחז, אם אין גדעים, אין תיישים. תיישים? צריך כמו שיהיה גדעים בשביל זה. אם אין תיישים, אין צון. אם אין צון, אין רואה. ואם אין רואה, אין עולם. עם ישראל, אנחנו משולים לצון, ואתן צוני צון מרעיתי, כך אומר הקדוש ברוך הוא על עם ישראל. ואתן צוני צון מרעיתי, אנחנו נצון של בורא עולם. אז אומר אחז, אני יודע איך לעקור את זה. אם אין גדעים, אין תיישים, אין תיישים, אין צון, אין צון, אין רואה, אין רואה, אין עולם. כך היה סבור בדעתו לומר, אם אין קטנים, אין תלמידים, אין חכמים. אם אין חכמים, אין זקנים. אם אין זקנים, אין נביאים. אם אין נביאים, אין רוח הקודש. ואין הקדוש ברוך הוא משרה שכנתו בעולם. וככה אומר, נשתחרר מבורא עולם. זהו, יעזוב אותנו סוף סוף. הרוד הכתיב צור תעודה חתום תורה בלימודי. ככה אמר, צריך להפסיק את התורה. זה היה אחז. רבי חוניה בשם רבי אלעזר אמר, למה נקרא שמו אחז? שהוא אחז בתי מדרשות. סגר אותם, תפס אותם, אין להיכנס. כנגד אחז שנלחם בדבר הזה שנקרא תורה, הבן שלו, חזקיהו, היה בדיוק הפוך. על חזקיהו כתוב, אומרת הגמרא בסנהדרין, מה עשה חזקיהו? נעץ חרב על פתח בית המדרש. ואמר, כל מי שאינו עוסק בתורה, ידקר בחרב זה. אמר, חוק לימוד חובה, אבל של תורה. אמר, מי שלא ילמד תורה, הורגים אותו. אלימות. חייבים ללמוד. בדקו מדן ועד באר שבע. דן זה לא גוש דן, אלא נחלת שבט דן שהייתה בצפון, צפון הארץ. הירדן נקרא הירדן, כי הוא ירד מדן. זה נחל שיורד מדן. הירדן, לחשיבות ארץ ישראל, נקרא נהר. כל מקום בעולם הירדן בקושי נחל. כל הכבוד לירדן, אבל בקושי נחל. אבל משום שהוא בארץ ישראל קוראים לו נהר, נהר הירדן. מקום חשוב. אבל הוא נקרא ירדן, ירד מדן, נחלת שבדן הצפונית, כן? וזה נחל דן והבניאס שמזינים את הירדן, עד היום קרה. בדקו מדן ועד באר שבע, מצפון ועד דרום, ולא מצאו עם הארץ. לא עם הארץ? אפילו אחד לא היה, מקצה לקצה. כולם היו אנשי ספר. מגבת ועד אנטיפטרס, שזה אזור, כן? מרכז הארץ יותר. ולא מצאו תינוק ותינוקת, איש ואישה שלא היו בקיאים בלכות טומאה וטהרה. ממש היו בקיאים בהלכות הקשות. פילי פלורות, זה היה בדורו של חזקיהו. כשסנחריב מלך אשור מגיע לשערי ירושלים, בא לי, אחרי שהוא הגלה את עשרת השבטים, בא להילחם מלכת יהודה, חזקיהו היה המלך. אז הוא שלח את רב שקה שידבר בלשון יהודית לחומה, לדבר ליהודים שהיו בירושלים. אמר להם, תשמעו, בואו תהיו גברים, בואו תלחמו איתנו. נעשה מלחמה, נראה מי. אז הוא אמר להם, תראו, אבל אני יודע שאתם אין לכם צבא. ויש חוק גיוס לישיבות, אין חוק גיוס חובה לצבא, אין צבא. אז הוא אמר להם, לא נורא. אמר להם, טנקים, מטוסים, עליי. אני אתן לכם נשק, תחמושת, אתן לכם הכל, אבל אתם רק תבואו להילחם. אמר להם, אני אתן לכם הכל, ככה אמר להם. ככה כתוב בנביא. רב שקה ככה הוא זלזל, אמר להם, מי אתם בכלל? אף עושים כלום. אני אתן לכם תחמושת, נשק, הכל, רק צאו לי לכם. חזקיהו המלך כתוב שאמר, הלך לישון בלילה, אמר לבורא עולם, אני לא כמו סבא שלי, דוד המלך, שהוא ידע להילחם, כן, שהאויבים שלו היו מפנים עורף, בורחים. אני לא יודע להילחם.
אני לא כמו עשה, סבא, גם כן סבא רבא שלו, מלך יהודה, הוא ידע להתפלל. אני גם להתפלל לא יודע, אני לא יודע. אומר לו, ברור עולם, אני הולך לישון. שם את המפתחות אצלך. תפל אתה בעניין, אני לא יודע מה לעשות. אני, אין לי כוחות כלום, לא ללחם, לא להתפלל, כלום, אני אדם פשוט. בלילה היה מגפה וכל חיל אשור, כולם מתו, כמו שכתוב בנביא. לא ידעו. אז חזקיהו, הדבר שהוא עשה, חזקיהו יכל להיות המשיח. אילולא שהיה שם טעות, אבל הוא היה אמור להיות משיח. זה לא פשוט, האיש הזה. הוא חזקיהו. הוא לא גדל, לא קיבל חינוך טוב. הוא גדל אצל אחז בבית. לא קיבל, הוא צדיק אבל. מההתחלה עד הסוף. אז חזקיהו ואחז זה כנגד היסוד שנקרא תורה. היסוד החמישי זה בית המקדש. מה זה בית המקדש? זה המקום שמתחברים לבורא עולם. כל מי שעוזב את התורה, רוצה להתחבר לבורא עולם, בא לבית המקדש, מקריב קורבן, ועל ידי הקורבן קרבה, מתקרב בחזרה. זה היסוד הבא, החמישי. אחשוורוש, הוא מתנגד לבית המקדש. הוא נגד בית המקדש. אחשוורוש, הוא עצר את בניין בית המקדש. כן, בהמשך אני אקרא לכם את הפסוקים מהנביא. אחשוורוש, הוא עצר את הבנייה. כורש אבא שלו נתן, הצהרת כורש, אפשר לחזור לארץ ישראל לבנות בית המקדש. אחשוורוש עוצר אותו. במשתה, נראה את זה בהמשך, במשתה שעשה אחשוורוש בשנה 3 למלכו, כתוב שהוא הוציא את כלי המקדש. הוא השתמש בהם, ביזה אותם. השתמש בהם בשביל עצמו. אנחנו נראה גם בהמשך, הוא לבש בגדי מלכו, הוא לבש את בגדי כהן גדול. לא נורמלי. במשתה התלבש כמו כהן גדול, שם את החושן, צנפת, ציץ. לא נורמלי. לא רק הוא, גם בשתי. גם היא התלבשה עם בגדי כהן גדול. לפנה חדשה, ליין חדש. כשהוא מדבר עם אסתר ואומר לה בהמשך המגילה, עד חצי המלכות, מה בקשתך? עד חצי המלכות ותעס. עד חצי המלכות. למה חצי? תהיה לה, שתן את הכל. מה זה עד חצי המלכות? מה הוא היה מוכן לתת, מה הוא לא? חצי מלשון חוצץ. הוא אמר לה, אני אתן לך כל, אבל לא דבר שחוצץ למלכות. יש משהו שהוא מתנגד למלכות. אם תבקשי את בית המקדש, זה אני לא מוכן. הכל אני אתן לך. חוץ מלחדש את הבנייה של בית המקדש, כי זה הוא או אני. זה חוצץ ביני לבין המלכות, זה אני לא יכול, אני עקרוני נגד. עד חצייה, לא דבר שחוצץ ביני לבין המלכות. כנגדו זה עזרא הסופר, זה החמישי ברשימה של הטובים. עזרא זה זה שעולה אחר כך לארץ ישראל, זה למדנו מי זה עזרא הסופר, זה הנביא האחרון, מלאכי, ככה גמרא מביאה. שהוא מחדש את הבנייה, כן, בוא מייסד את כל היישוב בארץ ישראל, מנקה את הגולה, זה היה עזרא הסופר, זה כנגד זה. אז יש פה חמש יסודות, אומר לנו פה העל שיר הקדוש. יש לנו אמונה, קודם כל החיבור לבורא עולם, אמונה, יש בו יראו אלום, דבר ראשון. דבר שני, הברית בבשר שלנו, ברית מילה. ברית קודש. הדבר השלישי, יש לנו את ארץ ישראל, זה מקום העבודה. איפה יהודי צריך להיות? בארץ ישראל. טוב, מה לעשות פה? בשביל זה יש תורה, תורה לשון הוראה, הוראות, הוראת עבודת השם. מה לעשות? פה. הדבר החמישי, מי שקרא אי פה, אי שמה, ירד מהדרך, רוצה לחזור, להתקרב, להתחבר בחדש. עולה לבית המקדש, בא לבורא עולם, מתרצה לפניו, חוזר בתשובה, מקריב קורבה מנשון קרבה, יש קרבה בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא מחדש, כל ביחד. אלה הם חמשת היסודות. ופה בעל שיחה הקדוש כתוב לנו שהחשברוש הוא היה כנגד בית המקדש. כשאני שומע עכשיו שהחשברוש כנגד בית המקדש, אז אל שיח לא ממציא את זה. אבל כל המגילה מלאה בזה. זה היסוד, זה חוט שני שעובר בפסוקים כל הזמן. החשברוש נגד בית המקדש. כן, מקובל בשם הארי הקדוש, שהוא אמר שיום הכיפורים, היום הכי קדוש בשנה זה יום הכיפורים, כיפורים. אז הוא אומר, כיפורים זה, כן, כפורים, כמו פורים. כשאני, כן, כשאני אומר זה כמו זה, תמיד קטן נתלה בגדול, לא גדול נתלה בקטן. כשאני אומר שיום הכיפורים הוא כמו פורים, זה דומה לפורים. פורים זה הדבר, יום הכיפורים זה כמו. פורים זה משהו גדול מאוד. מה זה יום הכיפורים? מה זה כל יום הכיפורים? אנחנו בתפילת מוסף, סדר העבודה, מה עשו ביום הכיפורים? עבודה בית המקדש.
כל עיני ישראל היו צופיות לבית המקדש, עבודת כהן גדול. כולם עמדו, כל העבודות נעשות עם הכהן גדול בבית המקדש, הכל זה הוא והוא והוא, וכולם רק מצפים, לנו אין בית מקדש, אנחנו נשאל מה פערים שפתנו. אומרים את סדר העבודה, משתדלים להבין קצת מה כתוב, מה יהיה, להרגיש קצת, הרגישים. אבל זה יום הכיפורים, פורים, זה בית המקדש. יום הכיפורים זה בית קרבה לבורא עולם. על כל מה שהיה בשנה הקרובה האחרונה, חוזרים בתשובה ומגיעים לבית המקדש להתכפר, להתחבר בחזרה לבורא עולם. זה יום הכיפורים. יוצאים מיום הכיפורים, נקים וזכים, עכשיו יש את חג הסוכות, בורא עולם מזמין אותנו, ופרוס עלינו סוכת שלומך, אנחנו יוצאים מהבית שלנו, אל הבית של בורא עולם, אל צילת ימי אמנותא, עכשיו אנחנו אורחים של בורא עולם. יצאנו ביום הכיפורים, עכשיו אפשר לבוא אליו הביתה. ככה נכנסים לסוכות, נקיים וזכים בבית של בורא עולם, סוכת שלומך, סוכתו של בורא עולם. אז יום הכיפורים זה בית המקדש. פורים זה גם בית המקדש. שלוח מנות. מתנות לאביונים. סעודת פורים, זה מצוות של פורים. זה משלוח מנות, שלוחים אוכל. מתנות לאביונים כתוב, לתת להם שדברים שהם יוכלו להשתמש בזה בפורים. לאכול ולשתות בפורים. מה יש בפורים? שולחנו של אדם דומה למזבח, לנו אין בית מקדש. אבל שולחנו של אדם דומה למזבח. לנו נראה שבית כנסת, שם זה בית המקדש, אחר כך הולכים לאכול, עד ברכת המזון שוכחים ממנו. זה לא ככה. זה שולחן, איך אתה יושב ליד שולחן? זה מזבח. האכילה הזה, גם אם דרך האכילה מתקשרים לבורא עולם. יש ברכה לפני, ברכה אחרי, איך יושבים ואוכלים? שולחנו של אדם דומה למזבח. אנחנו זה לא דיר חזירים, אנחנו בני אדם. שולחנו של אדם דומה למזבח. העבודה, כן, שימו לב, המצוות של יום הפורים, שלוח מנות, מתנות לאביונים, שאין להם צורכי חג, כן, זה אני רגיל, אי אפשר לקיים בו את המצווה של פורים. לא כל אני אפשר לתת לו מתנות לאביונים. זה מתנות לאביונים, אביון זה דרגה פחות מעני. יש כמו, יש אני, יש אביון, יש דל, מח, כל מיני דרגות. אביון זה דרגה מיוחדת. לא כל מי שבפסח נותנים לו, איך זה נקרא? קמחא דפסחא. יפה, קמחא דפסחא. לא כל מי שזכאי לקמחא דפסחא, כן, זכאי למתנות לאביונים. מתנות לאביונים זה קריטריונים מחמירים מאוד. אביונים. צריכים לשמח אותם, שאלה מה לאכול בחג. לאכול, בדיוק עכשיו לאכול, לאכול, כן. מה יש בלאכול? שולחנו של אדם דומה למזבח, זה כמו בית המקדש. את קורבני לחמי לישי. כביכול אנחנו מביאים את הלחם, לחם על המזבח. צריך להבין את הפרשה הזאת. אני אומר מילים, צריך להבין מה עומד כאן, אבל אתם רואים, בלי הרבה להבין, רואים את ההקשרים. זה אותו עניין. בתורה הקדושה כתוב, אבא תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים. אני קורא בקיצור. את אלוהיהם על הערים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן. וניתצתם את מזבחותם, ושיברתם את מצבותם, ואשר הם תשרפון באש, ופסילי אלוהם תגדעון, ויבדתם את שמה מן המקום ההוא. צריך לשבור את כל המקומות, כל הסוגי האכילות האלה אצל הגויים, החיבור שלהם, אל האלוהים שלהם, דרך הקורבנות שלהם, והאכילות והשתיות, צריך לנתץ את זה, לאבד את זה, אין לנו חלק. לא תעשון כן להשם אלוקיכם. עבודת השם היא פורמט אחר, היא בצורה אחרת, היא בדרך אחרת. כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם, לשכנו תדרשו ובאת שמה, צריכים לחפש את בית המקדש, לשם ללכת. ואז מה? והבאתם שמה עולותיכם וזבחיכם ואת מסרותיכם ואת תרומת ידכם ונדריכם ונדבותיכם ובחורות בקרכם וצונכם. ואכלתם שם לפני השם אלוקיכם. ושמחתם בכל משלח ידכם, אתם ובתיכם אשר ברכך השם אלוקיך. עבודת השם זה לשמוח מכל הטוב, איפה בית המקדש? כאן, במגילה פה, זה מתהפך. כשבט המלך האשור שכיסה מלכותו, אשר עשה משתה לכל שרה ועבדה, ויש משתה מופרע, עוד מעט נקרא עליו. משתה לא נורמלי. זה התורה מסגירה, לא שם. שולחנו של אדם דומה למזבח, אבל לא שמה. בית המקדש זה מקום אחר. כן? היהדות היא לא דורשת מאדם לפרוש מהעולם הזה. ההפך, לחיות בעולם הזה, אבל לקדש את זה. בשבת, כן, זה פעם אני זוכר שהייתי פעם באיזה מקום, היה שם הרבה אנשים חילונים,
והם דיברו, יצאו, יש כאלה סטטיסטיקות, כל שנה אוהבים לשחק עם הסטטיסטיקות, אז דיברו כמה אחוז מהנוער, אז הם שותים אלכוהול. לא זוכר את הנתונים, אבל הנתונים לא מחמיאים. ואז אני בתור זה עם הזקן, שאלו אותי, מה, איך אצלכם? אמרתי, אצלנו זה לא באחוזים, אצלנו 100% שותים. אמרו לי, אה. אמרתי להם, כן, קידוש, מה? כולם שותים בקידוש, גם תינוק נותנים לו. כולם, מה זה? כולם שותים. ביהדות אין שולחן שבת בלי יין. מתחיל עם יין. לא בסוף, כוסית. מתחיל עם יין. מתחיל עם יין. אבל מעולם לא היה אדם שהשתכר, אדם שעושה סעודת שבת כמו בן אדם, לא כמו חמור. אדם שעושה סעודת שבת, מקום נורמלי, אנשים לא משתכרים בסעודות שבת. סעודת שבת זה קודש קודשים. התורה אומרת, בשר ודגים וכל מטעמים. ההפך, בשבת, בתוך המטעמים האלה, אז מה אנחנו אמורים להרגיש? לא עולם הזה, אלא מעין עולם הבא. תואמים טעם של עולם הבא. עולם הבא, כתוב בחז"ל, אין לו לא אכילה ולא שתייה, אין דברים כאלה שם. ואנחנו פה, מתוך אכילה ושתייה בשבת, מרגישים את העולם הבא, לא עולם הזה. מי שאוכל בשבת, מרגיש את העולם הזה חזק, אז הוא ליד שבת. הוא עושה דומה, אבל זה לא ממש. שבת צריכים להרגיש את העולמה בתוך העולמה הזה. זה משהו אחר, זו תחושה אחרת. מי שזה סעודה כזאת, בחיים לא משתכר. שותים, ההפך, ביהדות זה נזיר... נכון, אני ברחתי מקודם. נזיר, כתוב שכשהוא פוסק מנזירותו, צריך להביא קורבן. קורבן חטאת, על מה הקורבן? היה נזיר, היה צדיק, מה, למה קורבן? שהוא התנזר מהעולם הזה, זה לא הדרך. זה לא הדרך. הדרך של היהדות זה לא להתנזר, ההפך, לחיות בעולם. תאכל, תשתה, אבל תקדש. תתעלה דרך העולם הזה. לא לשקוע בתוך העולם הזה, לא ליפול לתוך העולם הזה. ההפך, תתעלה דרכו, תתעלה, תהפך להיות לאדם. אז המגילה שלנו, אנחנו נלך עם ה... וזה ילווה אותנו לאורך כל השיעורים. כן, אנחנו בסך הכל בפסוק א', אבל... הפרק הוא עוד ארוך, אבל... אתם תראו, כל הזמן, כן, הנושא הזה, בית מקדש, וכל מה שסביב בית מקדש, זה מה ש... זה ההולך ילך פה, זה כל מה שיש פה בתוך הסוגיה הזאת. בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. אז זה ה... כן, בראשונים כבר זה מופיע, זה... רבנו בחיה מביא את זה, במקור זה באבן עזרא. יש שושן ויש שושן הבירה. והעיר שושן צהלה ושמחה. לא כתוב, העיר שושן הבירה צהלה ושמחה. יש ואין כתוב, שושן הבירה. כמו הפסוק הזה. כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. פרק ב' איש יהודי היה בשושן הבירה. ושמו מרדכי, מה זה איש יהודי היה? מה רק יהודי אחד בשושן הבירה? מה, לא היה שם עוד יהודים? היה מלא יהודים. אז אומר רבי נזר, יש שושן ויש שושן הבירה. שושן, זה עיר גדולה הייתה שם. שושן. ואומר רבי נזר, שרוב האלה שגרו שם היה יהודים. רוב האלה שהיו שם זה היהודים. אבל היה את שושן הבירה. בירה בלשון חז"ל זה ארמון. בית גדול ויפה. היה מתחם ענק שקראו לו שושן הבירה. ששם היה גר אחשוורוש, זה המלך. המלך וכל השרים שלו, זה היה המרכז השלטון. אז זה היה שושן, שושן הבירה. ובמגילה זה מקופה מדויק מאוד. שושן, שושן הבירה, שושן, שושן הבירה. ובחז"ל יש כל מיני תיאורים. מה היה המרחק, מה היה בין לבין. היום כבר מצאו את החורבות של זה, אז רואים שמה שחז"ל כתבו, זה באמת, רואים את זה בארכיאולוגיה. ממש אחד לאחד נמצא. ככה הוא מסביר. כן, יש פה מביא פסוק, כן, בדברי הימים. כי לא לאדם הבירה. כאילו, לאדם רגיל לא מתאים לו בירה, כאילו, ארמון. כאילו, מה אתה גר בארמון? מה אתה מלך? אתה אדם רגיל. לא לאדם הבירה. בספר דניאל כתוב, ואני בשושן הבירה אשר באילם המדינה. יש שושן הבירה, ויש כל מקום, יש את ה... בקיצור, זה מודגש מאוד בספרים. איפה שכתוב שושן הבירה זה הארמון, איפה כתוב שושן לבד זה העיר. שתי מקומות. אז בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה.
אומר המדרש, רבי כהן בשם רבי עזריה, על כיסא מלכותו. במגילה כתוב מלכותו כתיב חסר, כמו מלכתו, לא מלכותו, חסרה וו. מה זה, למה כתיב חסר? היה כאן משהו חסר, זה לא היה שלם. הוא ניסה לעשות משהו שלם, לא הלך לו. מה היה שם? בא להישב על כיסא שלמה. שמעתם פעם על כיסא שעשה שלמה המלך? היה כיסא גדול, משהו... ועוד מעט נראה איך הכיסא הזה יגיע לשם, אבל היה כיסא שלמה, והוא רצה לשבת על הכיסא הזה. ולא הניחו. אמרו לו כל מלך שאינו קוסמוקרטור, ככה כתוב. קוסמוקרטור זה ביוונית. קוסמוס זה כמו קוסמוס. שמיים וארץ, כאילו הבריאה. כן, גם היום משתים בעולם, קוסמוס. קרטור, קרטיה זה שלטון. אז כאילו, שליט על העולם, קוסמוקרטור. שליט על כל העולם. כמו שאומרים, דמוקרטיה. קרטיה זה שלטון. דמו זה העם. שלטון העם, דמוקרטיה. אז זה קוסמוס, קרטור. שליט על כל העולם. אמרו לו, רק מישהו שולט על כל העולם? הוא יכול לשבת על הכיסא הזה. אמרו, אבל אני גם רוצה. אז אמרו, תעשה דומה. על זה תיזהר. יזהירו אותו, לא לעלות עליו. זה מדרש רבה. אז זה כשבת על כיסא מלכותו. זה לא כיסא המלכות האמיתי. כיסא חסר, היה דומה. דומה לכיסא שלמה. במדרש אבא גוריון, זה גם כל מיני ספרי מדרשים קדמוניים. שם מובא ככה, אני קורא את זה גם בקיצור, כי זה מדרש ארוך מאוד. בשעה שבקש אחשוורוש להישב על כיסא שלמה, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אל תנבל כיסא כבודיך. רגע, רגע. הוא רוצה לשבת על כיסא שלמה, לא על כיסא הכבוד. אז כיסא כבודיך. תזכרו את השאלה הזאת. שואלים חזל, ואיך בא לדו הכיסא? הוא רוצה הכיסא שלמה, איך הכיסא ששלמה הגיע עד אליו? משלמה עד אליו זה 500 שנה בערך. איך הכיסא הגיע עד אליו? ואיך בא לידו הכיסא? אז החזל מספרים, אחר מיטת שלמה, כשלמה המלך נפטר, בא ועלה שישק מלך מצרים ונטלה. הוא היה אבא של בת פרעה, הייתה אשתו של שלמה, קיצור, היה שם אחרי ששלמה מת, הוא עלה, כבש בארץ ישראל ולקח את הכיסא הזה. אמר, זה כנגד מה שמגיע לבת שלו. היה לו חשבונות, בלי להיכנס, ככה זה. זה היה אצל, ומאז, מאחר שלמה המלך, הכיסא הזה איפה היה? במצרים. בא סנחריב, שהוא כתוב שהוא הגלה את עשרת השבטים, והוא גם הגלה את מצרים. כבש כל העולם. בא סנחריב ונטלה ממצרים, והביא עמו לארץ ישראל כשעלה ללחם בירושלים. כשעלה ללחם חזקיהו, ממלכת יהודה, זה היה אחרי כיבוש מצרים. אז הוא, זה בדרך לחזרה לארץ שלו, לאשור, שזה בצפון ארץ ישראל, צפון מזרח. אז הוא עבר דרך ארץ ישראל, הכיסא איתו, על הדרך גם נסגור פינה עם חזקיהו ונבוא הביתה כבר מושלם. אבל זה לא מה שקרה. כל הצבא שלו מת, רק הוא היחיד שנשאר חי אחרי הלילה ההוא שחזקיהו הלך לישון. בבוקר כולם היו מתים, והכיסא היה מחוץ לירושלים, חיכה. הכניס אותו בחזרה לירושלים, חזר הכיסא הביתה בימי חזקיהו, סוף בית ראשון. ואותה שעה שנפל סנחריב, נטלה חזקיהו. אחרי חזקיהו, מי היה המלך? מנשה. אחרי מנשה היה מלך אמון, היה גם מלך רשע. אחרי אמון היה מלך יושיהו. יושיהו היה מלך צדיק גדול. ועלה פרעה נכו ונלחם ביושיהו. כן, זה גם מופיע בנביא. עוד פעם הגיע פרעה, הוא לא רצה להילחם בארץ ישראל, הוא רצה לעבור בארץ ישראל, להילחם במקום אחר. ויושיהו המלך אמר לו, אתה לא עובר דרך פה, אתה רוצה לעבור לאן שאתה צריך, תעשה עיקוף. למה הקודר עשה, היה לו דרשה, וחרב לא תעבור בארצכם, אפילו חרב של שלום. לא רק חרב של מלחמה, אלא חרב של שלום. הוא לא באים ללחם איתו, רק לעבור פה. אמר, לא עוברים. זה היה טעות, הנביא אמר לו, לא ככה, אבל סיפור ארוך. תלמדו את זה בחזל, אבל... ואז פרעו לא שמע, נכנס לארץ ישראל, יושיה יצא ללחם איתו, והם הרגו את יושיהו. יושיה המלך מת המלחמה הזו עם פרעו נכו. ואז פרעה נכו לקח את הכיסא הזה, לקח אותו למצרים, כשהוא רצה לעלות על הכיסא, אז היה חיות בצדדים של החיות מזהב. אז הגיע האריה, נתן לו ביס, ואז הוא נהיה נכה. אנחנו נקרא פרעה נכו, היה נכה. למה הוא ניסה לעלות על הכיסא של שלמה המלך? אז הכיסא בימי הושיהו חזר בחזרה למצרים. וכשבא נבוכנצר למצרים, הוא גם כבש את מצרים.
כן? לפני כמה פרשיות קראנו את זה בהפטרה. וכשבא נבוכדנצר למצרים, הוא מצא הכיסא הוליכה לבבל. הוא לקח את הכיסא לבבל. זה היה שחיית חמדה, כיסא ענק, משוכלל, משהו מדהים זה היה. גם הוא ניסה לעלות על הכיסא, גם אותו האריה נתן לו מכה. הוא לא נהיה נכה, אבל קיבל מכה. ואז הוא יותר לא עלה על הכיסא על זה. ועליו כתוב, חז"ל מביאים על הפסוק, איך נפלת משמיים הלל בן שחר. זה פסוק שנאמר על נבוכדנצר, מאיזה שמיים הוא נפל. אלא הוא נפל כביכול על כיסא שלמה, זה כמו כיסא המלכות. שהתחלנו בהתחלה, זה כמו כיסא כבודך. הוא רוצה לעלות על הכיסא הזה כביכול. אז כיצד נפלת משמיים הלל? וכך חז"ל דורשים. איך נפלת משמיים הלל בן שחר? וכי משמיים נפל? אלא מכיסא נפל. שנאמר, וישב שלמה על כיסא השם. שלמה המלך יושב על כיסא השם, זה נקרא. נדבר על זה עוד רגע, כמה שהזמן ייתן. טוב, אז זה נמצא בבבל. נבוכדנצר לא השתמש בזה, ניסה, לא הלך, וזה ישב שם, מונומנט, בלובר של בבל. שם זה ישב. כשמלך דריווש והחריב לבבל, נטלו דריווש, כן, המדי, הוא לקח, החריב את בבל, לקח את זה לאיפה? לממלכה שלו, אליו. והחריב לבבל נטלו והוליכו לאילם, אשר במדי. ואף על פי כן לא ישב עליו, פחד. אמר כבר, גם פרעון נכו, גם נבוכדנצר, לא מתעסק עם הכיסא הזה. אבל שווה, זה משהו גדול, שם את זה אצלו. וכשעלה אחשוורוש בנו, צריך להגיד פה שזה בן בנו. היה, לפי חלק מחז"ל זה היה בן של כורש. כורש היה נשוי לבת של דריווש. אבל בני בנים נקראים בנים, לכן קוראים לו כנראה בן. אז הוא גם רצה לעלות עליו. ואז המדרש מעריך, סיפור ארוך, מה היה הכיסא הזה, איך הוא היה בנוי, מה היה שם, מה זה, זה... לא שייך שנלמד את זה, אבל... ביקש להישב עליו, ולא יכל, הזהיר אותו, אמרו לו, זהר. זה נורמלי. אז שלח והביא אומנים מצור ומאלכסנדריה. ולא עשו כמותו, זה לא יצא אותו דבר. אבל דומה, כאילו. ועשה כיסא וישב עליו. ושלוש שנים עסקו בו. שלוש שנים ישבו, עבדו על הכיסא הזה. שנאמר, בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. אז הוא עשה משתה. מה אתה נזכר? בשנת שלוש עשו משתה? תעשה משתה כשנית המלך. מלך עושה משתה כשהוא נהיה למלך. מה בשנת שלוש? הוא נהיה מלך אבל לא היה לו כיסא. הוא אמר, איזה בושה, מה אני מלך? מלך בלי כיסא? שלוש שנים לקח לו לעשות כיסא. בשנה השלישית כשבט המלך על כיסא מלכותו אשר בשושן הבא עשה משתה. זה משתה ההכתרה שלו. ובמשתה ההכתרה הוא מדמה את עצמו שהוא יושב על כיסא כמו של שלמה. יש חז"ל במקום אחר, נו ואיפה הכיסא הזה היום? מה איתו? לאן נתגלגל? מעניין. מה עם הכיסא הזה? אז מביאים, זה מדרש רבה, נבוכדנצר הגלתו לבבל, בבל למדי, מדי ליוון, היוונים כבשו את בבל, אלכסנדר מוקדון כבש את בבל, את פרס, המלחמה שלו, דיברנו על זה לפני כמה שיעורים. אלכסנדר מוקדון נלחם בדריווש השני, הבן של אחשוורוש. דריווש הראשון זה סבא של אחשוורוש. כן, המלך השלוש לפניו. דריווש הראשון, כורש, אחשוורוש, ודריווש השני. אמר לי פעם אחד פרסי, שעד היום בפרס יש כזה שם, דריוש. משתמשים עדיין בשם הזה. או שכן או שלא, מה שבטוח אולי. אבל... דריווש השני, הוא היה בן של אחשוורוש והוא היה בן של אסתר המלכה. שלנו. אבל הוא נהרג. אלכסנדר הרג אותו. זה גם לא כך ברור אם הוא הרג אותו, הרגו אותו אנשים אחרים בדרך, אבל הוא מת, דריווש השני. דריווש השני הוא זה שנתן את האישור לבנות את בית המקדש, מה שבית המקדש השני. אחרי שסבא שלו כורש, אבא שלו אחשוורוש עצר את הבנייה, כורש נתן רשות. אחשוורוש עצר, דריווש השני, הבן של אחשוורוש, הבן של אסתר המלכה, הוא זה שנותן את האישור. כן, אתם זוכרים, אנחנו כל הזמן סביב בית המקדש. אחשוורוש עוצר, הבן של אסתר ייתן את האישור לבנות. וממדי ליוון, ומיוון לאדום. לרומא, זה הגיע לרומא בסוף. אמר רבי אלעזר ברבי יוסי. כן, יש רבי יוסי במשניות, אז יש רבי אלעזר, הבן של רבי יוסי, תנא. אני ראיתי שבריו ברומי. כבר הכיסא, כן, מהרומאים עד לאחשוורוש, זה עוד 400 שנה. כן, זה היה דור החורבן.
אומר, אני ראיתי את הכיסא הזה, ראיתי את הכבר, הוא היה כבר מפורק. כנראה, כבר לרומא, הביאו אותו כבר בחבילות, חתיכות. היה כבר מפורק. זאת אומרת, זה משהו כמו, הכיסא הזה כבר היה בן 1,000 שנה. 1,000 שנה. או, יומר רבינו סונאי וישיץ. בכל מקום שמשם ישראל, שם כיסא הכבוד. זה כתוב, זה כל מקום שישראל גולים, שכינה גולה עמהם. שכנתי איתם. כן, הקדוש ברוך הוא שוכן איתנו. כשאנחנו בארץ ישראל, זה בית המקדש. ואם לא, אז הקדוש ברוך הוא הולך בגלות איתנו ביחד. כן, כתוב שזה מעלה גדולה שהאדם שאומר ותחזנה עינינו בשובך לציון, מי שמצליח להוריד דמעות שם על צער השכינה, כמו שאנחנו בצער, השכינה בצער, שלא במקום הטבעי שלה, בגללנו, כי הולכת איתנו. ברור להם יכול להישאר ברור, לא צריך ללכת איתנו לכל מקום. השכינה היא בגלות. אז הוא אומר, מה זה שכינה בגלות? כיסא, כיסא הכבוד. ולכן אומר רבינו סונאי וישיץ, בגלות בבל, הייתה המרכבה שם, מעשה מרכבה. איפה יחזקאל רואה, כן, במחזות שלו, יחזקאל בבבל, והוא רואה מעשה מרכבה, איך בבבל, זה לא שמה. בית מקדש של מטה, כנגדו יש בית מקדש של מעלה, זה בירושלים, מעל ירושלים, לא בבל. אז מה, תגידו, לא, עשו לו זום. זה לא ככה. הייתה המרכבה שם. כמו שכתוב ביחזקאל, ובגלות מדי, כשהיו יושבים בשושן המדינה, כן, כביכול מרכז הגלות עובר עכשיו לשושן המדינה, לאילם, איפה שפרס הוא מדי, כיסא הכבוד עובד לשם. עכשיו אתם מבינים למה הכיסא הזה, כל פעם מי שכובש את העולם, הכיסא הזה הולך איתו ביחד? כי כיסא שלמה זה לא כיסא, זה לא צ'ר, זה לא כיסא. זה שלמה יושב על כיסא השם, נראה את זה עוד מעט. שלמה יושב על כיסא השם, זה כביכול המלך בעם ישראל, התפקיד שלו, זה כמו היד הארוכה של בורא עולם בעולם הנגלה שלנו. אז יש כיסא הכבוד כביכול, יש כביכול, יש כנגד זה כאילו כיסא פה, בעליו יושב מלך שאמור לנהל. בכל מקום שהשכינה שם, הכיסא הזה הולך שם. ולכן הכיסא הזה גם היום באדום צריך להיות. כי הם שולטים בעולם, אנחנו בגלות אדום. אפילו שבתקווה כתוב שלהיות עם חופשי בארצנו, אבל עוד קצת, בעזרת השם במהרה, אבל בינתיים אנחנו בגלות אדום, אנחנו צריכים כל דבר להיות עם חופשי בארצנו, לבקש רשות מארצות הברית על כל דבר שאנחנו עושים. אנחנו לא עושים שום דבר לבד, כל דבר צריך רשות. אם אונקל סם ככה כועס, אז אנחנו מיד עושים יוטרן. לא אפשר. אנחנו לא בגלו, עוד לא, עוד לא הגאולה. עובדים על זה. ועל זה כתוב, ושמתי כיסאי באילם. ככה קודם אמר הקדוש ברוך הוא, ושמתי כיסאי באילם. הכיסא, איזה כיסא? כיסא הכבוד, השכינה שמה עכשיו. אז שם, הכיסא נמצא שמה, הכיסא שלמה נמצא שמה. שמים לה קישור. זה שאמר הכתוב. והוא, זה כתוב בדניאל, והוא מהשני עידניה וזמניה, כן, הקדוש ברוך הוא משנה את, את הזמנים, את מהעדי מלכין ומהקה מלכין, כאילו מסיר מלכים ומקים מלכים, הקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא רוצה בעולם, זה קם, זה נופל. מתחילת בריאתו של עולם, היו הבכורות מקריבים, והם היו נוטלים הגדולה, אנחנו יודעים גם בעם ישראל, בהתחלה הבכורים, נערי בני ישראל, פרשת משפטים, מי הקריב את הקורבנות לפני מתן תורה? זה היו הבכורים. בכורים. חטאת העגל נלקח מעם ישראל הכהונה ועברה לשבט לוי, שבט שלא חטא בחטא העגל. אבל עד חטא העגל זה בכורים. בכורה. וכן אתה מוצא כשהרג קין את הבל ניתנה לשת. קין היה הבכור, אבל הוא הרג את הבל. ברגע שהוא הרג את הבל היה רוצח, נתלה ממנו הבכורה. רוצח כהן כהן ששפך דם. לא יכול לשאת כפיים, אפשר לקחת גם להלכה. כהן, אפילו בשוגג, עשה תאונה שם ישמור, לא יודע מה. לא נושא כפיים, מי ששפך דם לא יכול לשאת כפיים. כן, זה שלום, שלום. יישם לך שלום, מי ששופך דם, לא יכול. קין רצח, לקחו לו את זה. ניתנה, אבל מת, אז מי נשאר? שת, הבן השלישי של אדם וחווה. שנאמר, כי שת לי אלוקים זרע אחר תחת הבל, כי הרגו קין. מקין זה צריך לעבור להבל, הבל נרצח, אז עובר לשת. ושת נתן הגדולה לאנוש, הבן הגדול שלו, ואנוש לקינן, עד נוח. ככה זה עבר בן אחר בן. ונוח נתן לשם, שם זה הגדול. ושם היו לו 8 בנים, ככה כתוב במדרש, אבל לכאורה זה טעות כאן, זה 6 בנים היו לו. מי זה הבנים שכתוב בתורה? חומש בראשית. בני שם, אילם. אילם זה פרס.
שושן הבירה, אשר באילם המדינה. אילם זה פרס, פרס זה אילם. כדר לעומר מלך אילם זה הפרס. הפרסים מזמן על המפה, זה לא חדש. בני שם, זה בני... כן, הפרסים הם בני שם. שמים. זה לא... הם... היום הם מוסלמים, אבל הם לא ערבים. זה לא ערבים. לכן הערבים לא אוהבים אותם. לא רק בגלל שהם שיעים. כי הם לא ערבים. אגב, אגב, תדעו, סתם תדעו. אנחנו כאילו מתעסקים עם ישמעאלים כל הזמן, ישמעאלים, ישמעאלים. רוב המוסלמים בעולם הם לא ישמעאלים. יש בני חם, יש הרבה בני יפת. מיעוט מהמוסלמים בעולם זה ערבים, ערבים ממש. ממש מיעוט. טוב. בני שם, אילם ואשור והרפחשד ולוד והרם. טוב. ולא נתן הגדולה אלא להרפחשד. הוא דילג. יש אילם, אשור, הרפחשד. הבן השלישי זה הרפחשד. מה? הגדולה ניתנה להרפחשד. למה? שאברהם יוצא ממנו. אברהם יצא מהרפחשד. אז בגלל אברהם נתנו את הגדולה, היא דילגה על הבחורים. פעם ראשונה בהיסטוריה. לא פעם ראשונה, פעם שנייה אחרי קין. קין דילג לשת. הפעם השנייה שמדלגים על הבחור, זה שהגדולה ניתנה להרפחשד, הבן של, השלישי של שם. ואברהם ליצחק, ויצחק ליעקב. יעקב, הוא קנה את הבחורה מעשיו. הבחורה הייתה של עשיו. מחרק היום את בחורתך לי. פורש פסוקים, בלי רשי, כן? פשוט. ויעקב ליהודה. איך יהודה? ראובן, שמעון, לוי, יהודה. יהודה זה נאמבר פור. מה, איך הגיעו ליהודה? ראובן, ראובן בחורתיה, כן? יתר שר ויתר שאת ויתר עוז. פחס כמיים אל תותר. כי עלית משכבי אביך, אז כללת יצוי עלה. נלקחה מנו הבחורה. שמעון ולוי, אחים, כלי חמאס מחירותיהם. הם אחו את יוסף, הם אלה שהרגו את שכם. יעקב אמר, גם לא. אז הוא עובר למספר 4, ליהודה. ויהודה לפרץ, עד שמגיע לצדקיהו. צדקיהו זה המלך האחרון בבית ראשון. הוא גלה בגלות האחרונה של בבל. כיוון שגלה צדקיהו, נטלו נבוכדנצר ממנו. עד עכשיו המלכות, הבכורה עוברת, כן, כביכול מבני בכורי ישראל, זה עובר למי? כן, הרי פרעו אמר, לי יורי ואני עשיתיני, אני הבכור. דיברנו על זה בפרשיות בתחילת חומש שמות. ומגיע... משה אומר לו, חביבי, זה לא כמו שאתה חושב. אם אתה לא משחרר את הבן הבכור של עם ישראל, אז אני הורג את בנך בכורך. ההתראה על מכת בכורות הייתה לפני כל עשרת המכות. אמרנו, די, אם אתה לא תשחרר אותם, אני אקח לך את הבן הבכור שלך, תיזהר. זה היה איום ישיר לפרעו, כי פרעו עצמו היה בן בכור. אז כשגלה צדקיהו, נתלה מלכות מעם ישראל, שעד אז, מהאדם הראשון זה מגיע עד עם ישראל, עד צדקיהו. אמר הקדוש ברוך הוא, כל הימים שהייתה מלכות ביד בניי, הייתי מתגלגל עמהם. זה עומד רשע וזה עומד צדיק, זה לווה וזה פורע. יש מלך טוב, מלך, עם ישראל עולה, יורד, אני... גם בעברית הוא נכה, מתגלגל, אחר מתגלגלתי איתו ביחד. עכשיו, שנתלה מלכות מבניי, תחזור המלכות לבית אביה לאילם? עכשיו, שזה כבר לא עם ישראל. עם עם ישראל אני ויתרתי, דורות כן, דורות לא. אבל עכשיו שסופית זה נלקח מהם, אז צריך לחזור לאיפה שזה נלקח בהתחלה. איפה זה נלקח בהתחלה? מבני שם, אשור, סליחה, אילם ואשור והרפחשד. מי היה הבן הראשון? אילם, פרס. ולקחו לו את זה בגלל אברהם, שאברהם נולד מהרפחשד השלישי. עכשיו לוקחים את זה מאברהם, אז למי צריך להחזיר את זה? בחזרה לראש השושלת, לאילם. אילם היה בכורו של שם, ובשביל ישראל ניתנה מלכות להרפחשד שם מבני בניו. ואתה תחזור המלכות לאילם, שנאמר בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. ואין שושן, אלא אילם, שנאמר ואני בשושן הבירה, אשר באילם המדינה. אז המגילה שלנו בעצם יש פה איזשהו תיקון היסטורי. בשביל כבודם של עם ישראל, לקחו את המלכות, מאילם שזה הגיע אליהם, ולכאורה על עוול בכפם לקחו לו. אילם לא עשה שום דבר רע ולקחו לו את הבכורה. אבל מה אפשר לעשות שהבן האח השלישי, הוא הוליד את אברהם ומן יצא עם ישראל. אז בגלל כבודם של ישראל לקחו לו. עם ישראל מאבד את כבודו, אז זה חוזר עכשיו בחזרה. זה שמחה גדולה.
כשהחשברוש, כן, רוצה את הכיסא, רוצה איזה מלכות גדולה עכשיו, אז הולך להיות פה אילן. וישב שלמה על כיסא השם, למלך תחת דוד אביו. הוא יושב על כיסא השם, הוא לא יושב על כיסא השם, הוא יושב על כיסא שלמה. מה זה כיסא השם? יש כיסא הכבוד. שלמה לא יושב על כיסא הכבוד, יש על כיסא למטה, כיסא שהוא בנה אותו. מה זה על כיסא השם? אומר רש"י, כן, אנחנו לא יוצאים אף פעם בסמדרש של רש"י, אנחנו כולם תלמידים של רש"י. רש"י, רש"י, כאן נופל לומר מלך על כיסא השם. כאן, כאן, אצל שלמה, אפשר להגיד שהוא יושב על כיסא השם. אפשר להגיד את הלשון הזאת. אז כיסא השם, או שכיסא הכבוד. שהכיסא של השם הוא להמליך עליו מי שירצה. בורא עולם ממנה בעולם מישהו שהוא כביכול עושה את דברו בעולם. זה מלך ישראל. ובמדרש מפורש, כיסאו היה מלא, כמו הלבנה בתתוו בחודש. יש לנו, כן, עם ישראל משול הלבנה. אומות העולם משולים לחמה. ולכן, אם יש ליקוי חמה, זה סימן רע לגויים. אם יש ליקוי לבנה, זה סימן רע לעם ישראל. אנחנו משולים ללבנה. לכן אנחנו יוצאים כל ראש חודש, כשהלבנה מתחדשת, אנחנו כן אומרים ללבנה שתתחדש, עטרת יפרת לה, שהם עתידים להתחדש כמותה, שאנחנו עתידים גם כן להתחדש, אנחנו על הפנים עכשיו. אנחנו עתידים להתחדש כמותה. עטרת יפרת לה, עמוסי בטן, עמוסי בטן זה כמו אישה בהיריון, שהיא מולידה. אנחנו כאילו עוד בעיבור, עוד לא יצאנו לפועל. אנחנו על הקנטים בינתיים, אבל הלבנה, המחזור שלה זה 30 יום, 29 וחצי. שאז היא נולדת, והיא גדלה, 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 כי היא מתחלה כמו בננה דקה כזאת, ואז היא נהיית בננה שמנה, עד שהיא נהיית חצי עיגול, ואז היא עיגול שלם. עיגול שלם זה אמצע החודש. אז הלבנה במילואה, המועדים, סוכות, פסח, זה אמצע החודש, זה המועדים של עם ישראל. אז עם ישראל חזק. לבנה במילואה. ומשם הלבנה נחסרת ונחסרת עד שהיא נעלמת. מאברהם עד שלמה תתוו דורות. 15 דורות מאברהם אבינו, שאז בעצם הלבנה מולד הלבנה. אברהם זה אברהם העברי. התחלה חדשה. אברהם, יצחק, יעקב, יהודה, פרץ, חצרון, רם, מנדב, נחשון, שלמה. בועז, לא שלמה, סלמה. בועז, עובד, ישי, דוד, שלמה. שלמה המלך זה ה-15. שלמה המלך זה הלבנה במילואה. וזה היה כשאנחנו אומרים, כימי עולם וכשנים קדמוניות, בתפילה אנחנו מבקשים ש... נחזור, כי ימי עולם וכשנים קדמוניות זה שתי תקופות שיא של עם ישראל. אצל משה רבנו במדבר, וכשנים קדמוניות, כן, כי ימי עולם וכשנים קדמוניות, וכמו ימי שלמה. שאז איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, כל העולם באים לשלמה, דורשים את שלמה. זה היה הלבנה במילואה, דור 15. מי שמה, זה נחסר. וזהו שכתוב, כיסאו כשמש נגדי. כן, שהלבנה במילואה היא חזקה כמו השמש. וזה הכיסא של שלמה. כיסא שלמה זה אומר שהשכינה מתגלה. לכן, כן, מי שזה שם לב, כן, אנחנו בקידוש החודש אומרים, דוד מלך ישראל חי וקיים. מה הקשר? זה קידוש, קידוש הלבנה, ברכת הלבנה. כן, ספרדים ברכת לבנה. ברכת לבנה, מה עכשיו דוד המלך? מה נפל פה דוד המלך? שלום, מה? לא, מלכות דוד, זה 30 יום. שלמה המלך זה האמצע, ומשם זה יורד. ואם, כן, אז על דוד, על שלמה המלך כתוב, כיסאו כשמש נגדי, שאינו נחסר לעולם. שלמה המלך עד הסוף היה עשי. ואם אתה רוצה לדמותו לירח, יהיה כירח שיקון לעתיד לבוא, ומשלמה ואילך נתמעטו המלכים מגדולתם כלבנה המחסרת, והולך עד צדקיהו. וזה רחבעם. הבן של שלמה, אביה, עשה, יושפט, יורם, אחזיהו, יואש, אמציהו, עוזיה, יותם, אחז, יחזקיה, מנשה, עמון, יושיהו, יויקים. זה יוצא לנו, יש פה אחד שזה כאילו בן, מלאך כאילו אבא, בן, אח. כן? דורות. זה נשאר 15 דורות, זה יוצא 16 מלאכים, אבל זה 15 דורות. כיוון שבא צדקיהו, ועיני צדקיהו עיוור. כבר לא רואים יותר. זה היה סלון נבוכדנצר, זה היה... כן, מופע הלבנה, 30 דור, 15 עד שלמה, זה הלבנה במילואה, עוד 15, שוקע. אז כיסא, כן, באותו זמן, הכיסא זה הולך, אין יותר כיסא לעם ישראל. וזה ההלכה, אין ישיבה בעזרה, בבית המקדש אסור לשבת, רק עומדים. המלך.
אלא למלכי בית דוד בלבד, שנאמר ויבוא המלך דוד וישב לפני השם, רק למלך דוד, כן? מלכי בית דוד מותר להם לשבת בעזרה, כי הם כביכול עושה דבר השם בעולם, אז הם כביכול כמו כיסא הכבוד הם יושבים, כאילו. פחד לחשוב על זה. איך אנחנו עם הזמן? לא טוב. עוד קצת ונעצור, טיפונת, רק שנגמור את פסוק ב' לפחות. לא שנגמור את פסוק ב', מה שיש לנו להגיד על פסוק ב' נגמור. פסוק ב' זה הרבה. רבי יוסי אומר, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ. שלוש מצוות שהן מיוחדות כשבאים לארץ ישראל. להעמיד מלך, להחית זרו של המלאק, ולבנות את בית הבחירה. ואיני יודע, אומר רבי יוסי, איזה מהן תחילה? מה הראשון? מה הראשון? כשהוא אומר כי יד על כס קם מלחמה להשם בעמלק, כי יכול הקדוש ברוך הוא נשבע בכיסאו, שאין הכיסא שלם עד שימחה זרעו של עמלק. אז כביכול יש פה כיסא. כיסא תמיד מה זה? כיסא הכבוד וכיסא המלך. מכאן, הווה אומר להעמיד להם מלך תחילה. קודם כל כיסא, מלך. שהמלך אוסף את כל העם, ועכשיו יש, הוא מנהיג אותם לעשות את דבר השם. מה דבר השם? עוד רגע. ואין כיסא אל המלך, שנאמר וישב שלמה על כיסא השם, למלך. טוב, מה הדבר הבא? בית מקדש או המלך? זה מה שתיים, מה שלוש? ועדיין אני יודע אם לבנות להם בית הבחירה תחילה או להחיד זרו של המלך תחילה. כשהוא אומר בפסוק, והניח לכם מכל אויביכם, וישבתם בטח, ואחרי זה, והיה המקום אשר יבחר השם אלוקיכם, לשום את שמו שם, לשכנות תדרשו. אז קודם כל, מכל אויביכם, ואחרי זה, השראת השכינה. הווה אומר, להחית זרעו של המלאק תחילה, ואחרי זה, בית מקדש. אז זה מלך, המלך, הוא אוסף את כל העם, הם הולכים להזיז את מה שמפריע, כדי שבית מקדש יוכל לרדת. זה הסדר. מלך, המלאק, בית מקדש. אם מסתכלים על מגילת אסתר, זה אותו הדבר, אבל הכיוון ההפוך. מלך, מי המלך? כשבט המלך אחשוורוש. מי זה המלך אחשוורוש? הוא אחשוורוש. זוכרים שהתחלנו, הרשע. רשע עקרוני, רשע אידיאליסט. רשע עם אג'נדה, זה לא סתם. רשע, רשע. זה המלך, הכיסא אצלו. טוב, בזה הסתיימו הצרות. המלאק. אנחנו נפגוש בפרק ב', ברמז גם בפרק א', את המן. המן בן עמדתה האגגי, זה צאצא של אגג, מלך המלאק. המלאק לא רק שהוא קיים בעולם, אלא המלך מנסו על כל השרים אשר איתו. הוא אומר לו, כך, אתה בא את המלך, תחתור מה שאתה רוצה, צ'ק פתוח, מה שאתה רוצה, אתה... כאילו הוא המלך. זה בדיוק הפוך. טוב, מה עם בית הבחירה? בית המקדש, אחשוורוש עוצרת בבניית בית המקדש. הוא זה שעצר. שואלים חז"ל, אומר רבי איבו, כתיב, כי להשם המלוכה הוא מושל בגויים. כתוב שהשם המלוכה הוא מושל בגויים. איך זה יכול להיות? הרי כתוב, כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו, ואיזה כיסא? איזה כיסא אנחנו מדברים פה? כיסא מלכותו. זה כביכול על כיסא השם הוא יושב. אחשוורוש על כיסא השם. אתה אומר לי, אחשוורוש זה רשע. השר הכי חשוב שלו זה המלאק. המן, זה כי זה דיסוננס, זה לא יכול להיות. כי להשם המלוכה המושל בגויים. אלא לשעבר הייתה מלוכה בישראל, כיוון שחטאו, נתלה מלכות מהם וניתנה לאומות העולם. זה שכתוב ביחזקאל, ומכרתי את הארץ ביד רעים. ומה לעשות, עם ישראל חוטא, לוקחים את זה, וזה עכשיו הגויים בעיניים עם את העולם. אומר רבי יצחק, למחר כשישראל עושים תשובה, הקדוש ברוך הוא נוטלה מעובדי כוכבים ומחזירה להם לישראל. מתי זה יהיה? מתי? ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את ערי עשיו. אתם זוכרים איפה הכיסא, שברה, ואיפה נמצאים? באדום. אמר רבי יצחק, זה אותו רבי יצחק שאמר את זה, שבינתיים הם, אבל זה מחכה לנו, זה בסטנדביי. עד מתי? תלוי בנו. אומר רבי יצחוק, אומות העולם אין להם ישיבה.
גם כשזה נראה שהם יושבים, זה לא... זה רק בכאילו, זה לא אמיתי. אין... ישיבה הכוונה בנחת, בשובה ונחת. אין להם את זה. שאלו אותו והכתיב כשבת המלך אחשוורוש. אתה רואה שלגויים, ועוד איך יש ישיבה? כשבת המלך אחשוורוש. אמר להם, בשבת המלך אין כתיב, אלא כשבת. כף הדמיון, לא כתוב בשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. אם אנחנו היינו כותבים את המגילה, אז הכתיב הנכון היה צריך להיות בשבת המלך, כשהוא ישב, בזמן, בשבת. איך כתוב? כשבת המלך. מה זה כשבת? זה כף הדמיון, זה כאילו יושב. ישיבה שאינה ישיבה. כמו שאנחנו יודעים איך הסתיים המשתה הזה. היה שברון לב גדול שם אחר כמה שקרה, הרג את אשתו, הכל שם התנפס לו בפרצוף. זה בהמשך. כשבת, זה נראה, אבל זה רק בכאילו. אבל לשיבתן של ישראל ישיבה שנאמר בשבת ישראל בחשבון. לא כשבת ישראל. עם ישראל כשהוא יושב זה ישיבה אמיתית. בשבת. גויים לו. עד כאן דברנו, עד פסוק ב'. בעזרת השם שבוע הבא, נמשיך הלאה.